פה בבולגריה ממש בא לי טוב. והמחירים, תראו מה זה, 1,350 בחדר לבד. אני אוותר על זה. כתוב ישראל בעברית, משמאל לימין. מעיין, הלכנו ברגל, ירדנו מדרגות, אנחנו נצטרך אחר כך לעלות אותם. הם חמים. הם חמים המים. התלוננתי על כיבושים בשליים, אז רשמו לי טיפול בחליפת לחץ. מה אתם חושבים? זר או פקפורס? אחר כך עטפו אותי כמו מומיה. מתחת למלון אני הולכת לעתיקות. תראו איזה יופי. איזה יופי. איזה יופי. הטורקים היו גם פה. אוקיי, בעיירה היא שם. חמם טורקי באמצע. מצבה הכלכלי של בולגריה רע מאוד. רבים המיואשים שעוזבים לארצות מערב אירופה. אין מסעדה בכל העיר הזאת המצ'וקמקת. כמה אירוני שליד המסעדה השוממה מהבהב שלט האימורי. ועוד בית נטוש, ועוד בית נטוש. והישראלים מחשבים כמה שווה לקנות פה. כל הדרך לבית הכנסת אני חושבת על גורל יהודי בולגריה במלחמת העולם השנייה. נכון שמכל יהודי אירופה הם היחידים שלא נשלחו להשמדה, אבל הספר של מיכאל בר זוהר, בעצמו יליד בולגריה, שופך אור על המורכבות של תהליך הצלתם. צריך לזכור שבולגריה הייתה תחת חסותה של גרמניה הנאצית. ומי שפעל לשכנע את המלך שלא להסגיר את היהודים, היה הכומר סטפן ואיתו הכנסייה כולה. מה היהודים מתעסקים, מה עובדים? נכון. המפתח של בית הכנסת אצלו, הוא פותח, הוא סוגר. למזלנו, נשאר בית הכנסת הזה, בית הכנסת ציון. כן, אז קודם שתי שירים של היסטוריה. אתה להגיד משהו אם את רוצה? מרענן וטוב.
בכיף. שעה 5 בערב. פנטסטי. החגיגה נגמרת, כיבוי נגמרים, החגיגה